היום בתוכנית אני מכינה צ'יפס של עוגיות שוקולד צ'יפס. נשמע מוזר? תכף תבינו. והולך להגיע אליי אורח מתוק במיוחד, אלון שבו, קונדיטור מחונן שכל כך הרבה זמן כבר אני רוצה להפות איתו ביחד. אנחנו נכין לכם עוגת מוס שוקולד ב-10 דקות, משהו דליקטס. ויהיה גם סוד מתוק כרגיל. אני מחכה לכם במטבח. בואו. אז המתכון שאני פותחת איתו היום את התוכנית הוא מתכון של עוגיות שוקולד צ'יפס, אבל מיוחדות, אני קוראת להן צ'יפס של שוקולד צ'יפס, כי הן קטנות, הן קריספיות בטירוף, ואוכלים אותן כמו צ'יפס, כמו ענבים, ממש, קטנות ומתוקות. עוגיות שוקולד צ'יפס בדרך כלל אנשים אוהבים שהן רכות באמצע. יש כאלה שמחפשים מתכון שהוא ממש קריספי, גם אם הוא לא אפוי עד הסוף, שהוא יהיה קריספי, קריספי, קריספי. אז המתכון הבא הוא בשבילכם. אין יותר קריספי מהעוגיות האלה. אני מתחילה עם חמאה, סוכר וסוכר חום כהה. החמאה שלי רכה מאוד, ואני נותנת לה ערבול קטן. אני לא מנסה להגיע פה לאיזה קרם תפוח, פשוט לאחידות. אני מוסיפה ביצה ותמצית וניל. עוד ערבוב. עכשיו התערובת מתחילה לראות כמו קרם. כדאי רגע לנקות את השוליים, את כל מה שצמוד לדפנות של הקערה, כדי באמת שתהיה לי תערובת אחידה לגמרי. עכשיו אני מוסיפה את קמח ואת חומרי ההתפחה והמלח. מלח מאוד חשוב, הוא מדגיש את המתיקות. עוד יחסית לעוגיות שוקולד צ'יפס קנויות, זה ממש מעט מלח. אפשר אפילו לשים יותר מי שאוהב. במתכון הזה יש גם סודה לשתייה וגם אבקת אפייה, בניגוד למתכונים רגילים של עוגיות שוקולד צ'יפס שיש בהם רק סודה לשתייה. אז אבקת אפייה נותנת לזה מרקם קצת אחר. אתם תראו, זה לא בדיוק מה שאתם מכירים. עיבוד עכשיו לאיחוד, לבצק אחיד. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. כשמדובר באפייה, נאמן. אני מסיימת את זה ידנית, גם כדי לא לערבב יותר מדי, גם כדי לראות שכל הקמח נטמע, ושהבצק שלי רך. התערובת הזו היא תערובת הבסיס שלנו. עכשיו היא אוהבת תוספות. שוקולד צ'יפ כמובן חייב להיכנס פנימה. אני רוצה להוסיף גם קצת אגוזים קצוצים. אני קוצצת אותם דק בגלל שכל העוגיה תהיה קטנה. אני לא רוצה ביס גדול מדי של אגוזים. האגוזים בפנים, ושוקולד צ'יפ. יש אפשרות למטבעות שוקולד, אבל יש את השוקולד צ'יפ מיני האלה, שא' אני ממש אוהבת, ב' הכל פה עכשיו באווירת מיני, אז נלך גם על השוקולד צ'יפ, משהו כמו כוס, ואני מערבבת את זה פנימה. את העוגיות אני רוצה לעצב קטנות, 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 אמרנו מיני. אני הולכת לעשות את זה בעזרת שקית זילוף. אני אעבוד על תבנית הפוכה כדי שתראו טוב. אני משתמשת בנייר אפייה בגליל, לא רק בגלל שאני יכולה לחתוך אותו למידה שאני רוצה, גם בגלל שאין לו קמטים וכפלים, ואז העוגיות יוצאות יותר יפות. יפי. התזה קצרה של שמן על התבנית, ואז תראו איך הנייר נדבק. בול. ואני עובדת עם שקית זילוף בלי שום צנטר. אני פשוט אצבוט עם הידיים ואצור את העוגיות. זה נשמע מסובך, אני אראה לכם הכל. אתם יודעים שאין אצלי יותר מדי מסובך ואין יותר מדי עבודה. חשוב לעבוד עם הבצק הזה בלי קירור. אם אתם רוצים לקרר אותו ולגלגל עוגיות קטנות, תפדלו. אבל כשמזלפים, אני צריכה עדיין שהחמאה לא תתקשה, תהיה רכה. אני נועלת את השקית. ואני מתחילה לזלף יד אחת מזלפת, דווקא לא היד החזקה שלי. יוצאת קצת תערובת, אני צובטת ודוחפת בעצם תערובת החוצה. הזילופים פה ממש לא חייבים להיות מדויקים. עושים את זה מבצק רך שמקבל צורה עגולה בתנור. ואלה עוגיות פיצי פיצי שזה בסדר שהן לא מושלמות. יש לי בתנור. נגלה אחת, כמו שאתם יכולים לדמיין, אני יוצאת מפה 0.5 טריליון עוגיות, וזה בסדר, אני הולכת להגיש אותם בקונוס גדול, ופשוט לטבול בחלב ולאכול, כמו צ'יפס. אלה העוגיות שיוצאות מהתנור. פטנט של קונדיטורים. סתם שתדעו,
אף פעם קונדיטורים לא שמים את השוקולד שמקשט את העוגיה מההתחלה. למה? כי הוא יישרף בתנור. מה שעושים, מפזרים עכשיו את השוקולד. הוא מתחמם מהעוגיה, והוא נמס ממש מהר ונצמד אליה, וככה גם שומר על צורה סקסית. אני לא טורחת אפילו, כי שמתי כל כך הרבה שוקולד בפנים, הן מספיק עשירות בעיניי, כל מה שנשאר לי זה לקחת כוס חלב מיני עם מיני עוגיות. הולך להיות פה בערימה. אני רוצה שתראו גם את התחתית. רואים כמה זה פריך. אני עושה ערימה של עוגיות חמות. תקשיבו כמה הן קריספיות. אתם מבינים על מה אני מדברת? קומו להכין, זה 5 דקות. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. המזווה המתוק. כל מה שצריך ליצירה מתוקה. המזווה המתוק. הקינוח יצא מדהים? תמיד אפשר להרים. קליק. כשזה טעים, זה טעים. סנו סושי מטליט מבמבוק אנטי-בקטריאלי. דוח עריכות רעים ומתנקה בקלות. רוזייר. תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. אלון שבו, ברוך הבא לבית שלי, למושב וואו, שלי. וואו, מה זה המקום המהמם הזה? איזה עורך מתוק. אתה הכי תל אביבי, נכון? הכי תל אביבי. לא יוצא מהרחוב. יכולת לגור ככה בשנתי? הייתי משתגע. חייב שיקרה מה שיהיו אנשים, שיהיה לי מקולת. איך את מסתדרת ככה? מסתדרת. לך יש דירה בתל אביב וממש ליד סטודיו. נכון. שאתה עובד משם, מעביר סדנאות, מצלם בית ספר לאפייה דיגיטלי. אז אני בעיקר מלמד. זה מה שאני בעיקר עושה. אני מעביר סדנאות ואני מלמד. גם בבית ספר הדיגיטלי, אבל גם כמובן אנשים שמגיעים אליי. כן. ובדיוק כמוך מפתח מתכונים ומשתף. תענוג. אנחנו הרבה פעמים כמעט הכרנו, ושלום, שלום. קרין, עיניים על הכביש. בסדר, נכון, אתה צודק. רוצה לנהוג? לא הבנתי. אתה רוצה? אולי כדאי. בבקשה. בוא, חמוד. יפה. בוא נחליף. מלא. יאללה, עליך. בעדינות. זה טעות, אימאלה. שניכנס למטבח, לעשות את בלגן. ברור, איך אני מחכה לזה. יאללה, בלגן. עכשיו עושים ברקס. זה הזמן לברקס. אוי, נלחצת. תראו את הנסיך שלידי, נסיך המתוקים, אלון שבו! כמה חיכיתי לארח אותך. לא, כמה אני חיכיתי להתארח פה. לא, תביא חיבוק אפילו שכבר התחבקנו מלא. אתה אחד המוכשרים בעיניי. יש לך חיוך נבוך כזה ואני לא רוצה להמשיך, אבל אני פשוט מעריצה, מעריצה גדולה. לאלון יש בית ספר שאני רשומה אליו, בית ספר דיגיטלי. זה המחמאה הכי גדולה, נכון? נכון, נרשם, איך שנרשמתי, הוא מתקשר אליי. אני כולי מתעלף ומתרגש. ועכשיו, אחרי שאהבתי עליך מספיק, בוא נראה אם אתה יודע לעשות משהו. תראי, עכשיו, שנינו יודעים שיש כאילו מתכונים מאוד מסובכים, אבל בפועל כולנו מעדיפים לעשות את המתכונים היותר פשוטים ונגישים. זה הסוד שלי לעוגה שאני עושה כשאין לי זמן. כן. אבל היא כאילו מהממת, היא נהדרת. אנחנו מכינים עכשיו עוגת מוס ב-10 דקות. 10 דקות, זה הכול. מוס שוקולד ב-10 דקות. מוס שוקולד ב-10 דקות, בלי אפייה, מדוד. בלי כלום. מדוד, טיימר, יאללה, נתחיל. קודם כל נסדר לנו תבנית. אם רוצים לקבל כזה גימור מאוד יפה, מה אנחנו שמים? שקף. היא אוהבת, אני פחות, אבל זה יוצא יפה, אין מה לעשות. אמרת מוס שוקולד, איפה השוקולד? אז ככה, יש פה מלא שוקולד, ואני משתמש פה גם בשוקולד חלב וגם בשוקולד מריר במתכון, אוקיי? למה? כי זה מגוון לי את הטעמים. שוקולד חלב הוא טיפונת פחות יציב, אז המרקם שלו יותר נחמד לאכילה. שוקולד מריר הוא זה שמייצב לי את המוס, אז אני רוצה דווקא... ומוריד קצת את המתיקות. לגמרי. אז הכל ביחד כזה יוצר לי בדיוק את מה שאני מחפש. אמיתי במתכונים שלי, אתה מוריד מהסוכר? לא. את יודעת גם למה? לא שילמתי לך, נכון? לא, אבל את יודעת למה? כי אם יש לי מתכון שמישהו ניסה ועשה אותו, אז זה אמור להיות ככה. זהו, נקודה. ואם אתם רוצים לעשות מתכונים אחרים, תעשו מתכונים אחרים. זה לגיטימי. אני אומרת גם, לפחות בפעם הראשונה,
תעשו את זה כמו שכתוב. אחר בדיוק. כך אפשר לשחק ולדעת לגמרי. מה התוצאה לעומת התוצאה האולטימטיבית. לגמרי, לגמרי. נתחיל עם התחתית. תחתית הכי קלה בעולם. כן. אוקיי? תחתית של קרנץ' שוקולד. אין אפייה. אין אפייה. אז בואי נתחיל ונשקול קצת שוקולד, שוקולד חלב במקרה הזה, ומה שאנחנו נעשה זה אנחנו נמיס אותו יחד עם החמאה ומיקרוגל. אוקיי? לא בן מרי, לא שום דבר. מיקרוגל, דקה במיקרוגל. עליי. עליי. אנחנו בעצם ממיסים, זה הבסיס שלנו. כן. ועכשיו אנחנו נעשיר אותו, וגם קצת נרקח אותו, בעצם זה שנשים מחית של קקאו וגוזי לוז. זה נהדר. ואפשר לשים כל ממרח. כל ממרח. חלבה. חלבה, פיסטוק, חמת בוטנים אפילו, כאילו ממש אפשר לגוון. יואו, סטעים. אפשר לשקול לכאן את המחית שלנו, שמים 50 גרם. בבא. אז זה גם קצת יסמיך לנו. אבל זה גם קצת ירקח, כי בסוף שוקולד וחמאה זה חומרים שמתקשים בקירור, והממרח עושה אותו טיפונת יותר רך, יותר נעים לאכילה. הנה, למדתי משהו. באמת בעוגות שלי בדרך כלל יש שוקולד וחמאה בתחתית פצפוצי אורז. קשה. כשזה יוצא מהפריזר, זה קצת קשה לפרוס, קשה להתעסק עם זה. בדיוק. ופה יש את הדבר האהוב עליי. הדבר הכי טעים בעולם. וואו, איך אתה אוהב את זה. בטח. מה זה? איך אומרים את זה בצרפתית? פויטין. פויטה פויטין, כן. זה בסך הכל קרפ שייבשו אותו ופוררו. זה נורא דומה לוואפל של הגליליות. נכון. האמת שזה בדיוק מה שזה, לדעתי. זה פשוט... זה טעים רצח. טעים רצח. אבל אם רוצים פצפוצי אורז או קורנפלקס או ביסקוויטים מרוסקים... גביעי גלידה, מה שרוצים. וואו, זה רעיון. בטח. אבל לא את המאפנים, את השווים. מהגלידריות. מהגלידריות, כן, לא את הפושטים. אוקיי, אנחנו מכניסים את זה. אם אני אשים את הפושטים. אז הם פשוט יתרקחו לך מהשוק. אוקיי. הם שותים את כל הנוזלים. למה אני עובדת? האמת שאני נורא נהנה מזה. באתי עם מכנסיים לבנות. האמת שזה החלום שלי. כן, לא, תקשיב. כל הפגישה הזאת היא החלום שלי, אני אעשה מה שאתה רוצה. עד כלים. עד כלים. כלים גם בשביל בעלי, אני לא עושה. טוב, אז עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשים פשוט את התערובת הזאת בתחתית. כן. תקשיבי, נהיית במין גוש כזה, ואנחנו צריכים לשטח אותה קצת, נכון? זה נראה ככה כשמוזגים, אבל כמו שרואים, זה נזיל. זה נזיל? אני אישית אוהב לעבוד עם כף. פשוט לשטח. רגע, למה אתה קמצן? סיימנו את התחתית, איך ממשיכים? באופן עקרוני, אפשר בזמן שמכינים את המוס לשים במקפיא לכמה דקות להתייצבות, אבל בפועל גם לא חייבים, זאת אומרת... אוקיי, okay. אם לא אבל... אוגוסט, אז אנחנו בסדר. כן, אנחנו ממש בסדר. מעולה. אז ככה, המוס הזה הוא הכי קל בעולם, כי הוא מורכב מגנש, כולם יודעים מה זה גנש. לא כולם יודעים מה זה גנש. אוקיי, אז אנחנו נגיד עכשיו מה זה גנש. שוקולד ושמנת מתוקה. שוקולד ושמנת מתוקה. ואז אנחנו נעשה ממנו מוס, אנחנו נוסיף לו אוויר. האוויר הזה פשוט יהיה מעוד שמנת שתהיה מוקצפת, ונקפל אותה לבפנים. סטו. זה שני מרכיבים. שני מרכיבים. שוקולד ושמנת מתוקה. שוקולד והרבה שמנת מתוקה, כן. מה אמרה? נשמע טוב. נכון. נמזוג את השמנת על השוקולד, ויהיה לנו את הגנש הבסיסי. מעולה. מריר או חלב? הפעם מריר. חוץ מזה שהוא יותר מאוזן בטעמים, כן. הוא גם מכיל הרבה מוצקי קקאו, ומוצקי כן. קקאו פשוט מייצבים את המוס בסוף. זאת אומרת, אם הייתי, נגיד, רוצה להשתמש בשוקולד חלב במתכון, היה צריך להיכנס ג'לטין. אחרת, העוגה פשוט נופלת. הבנתי. אז שוקולד מריר, מאיכות טובה, נכון? חייבים מאיכות 60% טובה. 60% הרעיון הוא שיהיו הרבה מוצקי קקאו, אז אנחנו לא מדברים על הטבלאות הפשוטות מהסופר, לא מטעמי פלצנות, אתה פשוט צריך את ה-60% במעלה כדי שהעוגה תתקשר. או שמכינים את זה משוקולד פשוט פשוט ומגישים את זה כמו עוגת גלידה, כזה חצי קפוא. חצי קפוא זה גם נהדר, לגמרי. כמה? 250 גרם. 255, אל תעוף. 255, יהיה בסדר. אתה עבדת גם אצל עומר מילר, השף המהמם, נכון? המהמם. אבל לא רק בקונדיטוריה. נכון. סיוט של קונדיטורים להיות טבח, איך זה קרה? אני סיימתי צבא ואמרתי שאני הולך למטבח. כן. ולא ידעתי אם לבחור במטבח או בקונדיטוריה, אבל החלטתי בהתחלה לנסות מטבח. אז התחלתי אצל עומר, כן. וזה היה... תדמייני את עצמך במטבח. אני? תראה. אנחנו אנשים מדהימים הקונדיטורים, אנחנו צריכים את המזגן בשביל המוסים והגלידות. ושהאצבעות לא יהיו בריח של בצל. ושום. וזה שהכל כמעט מוכן ורק צריך להרכיב, ואין לך את הסטרס הזה שאם עשיתי את הסטייק טוב או לא טוב, כי הכל במקפיא או לפני. צועקים עליך? במטבח? כל הזמן צועקים עליך, בטח. שלושה חודשים במטבח גמרו עליי. אמרתי, אני לא נכנס לפה יותר בחיים. ואז הלכתי לעומר, ביקשתי ממנו, עומר, פליז, תן לי הזדמנות לנסות קונדיטוריה בלי שום רקע, בלי שום דבר. והוא הסכים. וזהו, ומאותו יום שבו... התאהבת. תקשיבי. מתי מוזג את השמנת על השוקולד? אני בודקת שיש שמנת. יש. אה, וואו. חמוד, הוא עוד מעט מדבר. רק זה חסר לו. בוא נדבר רגע על הבית ספר הדיגיטלי שלך. בואי נדבר. איפה הרעיון?
הקדמת אותי. נכון, כי גם לך יש עכשיו קורס שלם. גם יש עכשיו, אני רשומה, אצלך זה חודשי, וכל הזמן עולים תכנים חדשים, וזה מדהים, ויש שיעורי לייב, ואני מעריצה, נו, התחלפנו. אז זהו, אז כשאנחנו מוזגים שמנת רותחת על שוקולד, חשוב לחכות דקה שבה השוקולד נמס. אחרת, פשוט כשנערבב ונכניס אוויר ונקרר את השוקולד, הוא לא ימאס. יהיו גושים. הוא יהיו גושים. כן, תמיד יהיו גושים קטנים. אז הסוד הוא שנייה להתאפק, לתת לזה להתחמם. ונגיד שאתה מתכנן קינוחים. מה, אני נגיד מתחילה בדרך כלל על המחשב. אוקיי. כאילו כותבת, מנסה יותר על הרכב הכימי הזה, ואחר כך בא לי איך זה ייראה. אצלך זה לא ככה. לא, אצלי זה הפוך. אתה מצייר אותם. אני מצייר אותם. אתה מעלה את זה, זה כל כך יפה. לא, תראי, מן הסתם שמסרטטים קינוח, אז אתה חושב על השכבות וכולי, אבל גם חשוב איך שזה ייראה בסוף. כן. חלק מהעניין. אז מה נעשה? נסיף שליש כזה? אנחנו בעצם מבטרים, מקריבים חלק מהשמנת. זה יימס בפנים, החלק שאני מוסיפה עכשיו, כי השוקולד חם. אבל מצד שני, הוא יביא את התערובת הזו לטמפרטורה שהיא כבר קרובה, ואז אפשר יהיה לאחד ביניהם. נכון, וזה גם טיפונת יעברר אותה טיפה, כי בכל זאת יישאר פה קצת אוויר. זה עוד לא קיפול ועוד לא כלום, זה ממש ערבוב. או שאתה מתעלף פה מה שאני עושה. לא, לא, זה מה שאני מחפש. סתם ערבוב, לקרר ולעברר, אוקיי? ועכשיו יהיה לנו הרבה יותר קל. גם הטמפרטורות וגם המרקמים קרובים אחד לשני. מהמם. בבקשה. תקשיב, בינתיים זה משחק ילדים. נו, בטח. מה, את חושבת שרק את יכולה לעשות מתכונים קלים? אנחנו מסיימים לקפל. המוס שלנו מוכן, נכון? אנחנו עכשיו מפגיעים את זה לכאן. עכשיו, את יודעת לפעמים. זה כבר התקשה, זה כבר לא נוסע. זה לא נוסע. שלא קיררנו את... אבל אם אתם חוששים, פשוט 10 דקות במקפיא, בזמן הזה, בזמן שמקפלים. אוקיי. מה השוס? שממש לא חייבים לצקת את זה לבפנים ולתת לזה הקפאה. אני, כשבאים אליי חברים, אני מכין להם את זה על המקום. ואז במקום פונדו שוקולד, שם כזה דבר ענק באמצע השולחן. כן. מסדר לא פירות. לא כעוגה, בתוך לא, קערה. במרקם הזה, בעיניי... וואי. תקשיבי, מוס שוקולד במרקם הזה, זה מדהים. וזהו, מה נשאר לנו בעצם לעשות? למזוג את המוס לבפנים. כן. ולהכניס למקפיא. אני מתחילה, אם לא תתפוס את הלקקן, חבל. יואו, איך זה נראה. עכשיו שוב, זה עובד רק עם שוקולד מריר, זה לא יעבוד עם שוקולד לבן באותה מידה, זה לא יתייצב באותה מידה. בדיוק. ליישר קצת וזה? ליישר, ואפשר גם קצת להרטיט את התבנית. תרטיט, יאללה. יאללה, נרטיט. לך על זה. זהו, אוקיי? זה כל הסיפור. יש לנו עוגה קפואה. יש פה עוגה. ואתה ילד טוב והבאת איתך. נכון. וזאת נשארת כאן. אז הנה. פשוט קילפנו את השקף, נכון? פשוט קילפנו את השקף, חילצנו את התבנית. איזה יפיופה. מה נעשה עכשיו? אתה היית אמור לזלף קישוטים, ואני הייתי צריכה להסתכל עליך. ומה בינתיים קרה עד עכשיו במתכון? שגם את עשית, נכון? נכון. אז מה עושים עכשיו? אני גם צריכה לזלף. תחרות זילופים. אני מתרגשת! די, יהיה בסדר, יהיה בסדר. טוב, תחילים? כן. אפשר טיימר? קדימה. אז ייקח קצת זמן. אימאלה, אימאלה, אימאלה! יפה, מזלפת שמה. אני לא יודעת, אמרתי אני אלך על קפיץ, כי כאלה מדויקים אין סיכוי שאני אעשה. סליחה, אפשר לשמוע קצת עידוד? מי משלם לכם? לא הבנתי. לא. לא! עידוד לי! אתה רואה איך סיימתי את זה מכוער? זה ממש לא מכוער, זה נראה ממש טוב. עכשיו, את צריכה לקשט אבל עוד קצת. תראה איך אתה עובד בנחת, תתעורר קצת. החלטנו לשנות, את אומרת. אנחנו... לא, ככה התכוונתי מההתחלה. ברור. אתה עדיין בתחרות. אוי! אני הולך. אוי, בטעות. אני הולך. אוי. אני עושה עוגת קצפת, חבוב. כמו, אתה יודע, שעובדים... כמו שכולנו עושים כשלא מצליח, בסדר. זה כזה כמו שעושים עם מרנג בעוגות לימון. או, וואו. בעדינות. יהיה עוגה אחת ארסית ועוגה אחת אלגנטית. בסדר. זה כאילו עוגת 10 דקות פלוס... מה נסגר? וואו, רגע, אני מזלף פה ולא שמתי לב מה קורה פה, מהמם. מה עוד יש לי? מה עוד אני יכולה לעשות מה עוד את יכולה לעשות? קרין, לפעמים גם לא חייבים... אם כבר, אז עד הסוף. לי, זה לא יורד לך בגרון, אה? תראה איזה פלמינגו. לא, האמת היא שזה אש. ואז יש פלמינגו עם חברים שלו, באו לבקר. נייס. אתה שקרן, אה? לא, אני לא שקרן. ואתה אומר, תקשיבי. על זה גדלתי, אלוהים, בזבזתי את כל השנים הטובות שלי. די, תקשיבי. זוכרת בספר הראשון שלך? כן. היה לך עוגת שוקולד קטסטרופה. נכון. מהממת, עוגה מדהימה. מכוערת למות, אבל קטסטרופה. כי זה עוגת שוקולד מאוד כהה, בלי שום דבר אחר, בלי קמח. אבל מה יותר מגרה משוקולד? מדהים. אני יכולה לגנוב לך מאלה? מה, זה נשיקות מרנג שזילפת כמו חולה נפש? מרשה לי? כן. טוב, כדאי שתסיים, כי... אני נהנה מהחלק. אני אגמור לך את כל הקישוטים. טוב, תמשיכי, תמשיכי.
וואי. אתה רואה פירות נגיד? לא שוכר. לא עושה לי את זה. טיימר שלנו תכף... לא נורא. מצלצל. טיפה שונה, זה ז'אנרים שונים. באמת לא לצער. שיבי, זהו גם מהממת יצא לך. טוב, אתה תצטרך ל... אתה דווקא אוהב ורוד. מת על ורוד. אתה תתחבר לצד הוורוד שלך. זה אני אוהב בצבעים. ואני אשכנע את עצמי שאין סלט פירות מלמעלה, ונחליף. תודה רבה. אתה מושלם. לא, זה יצא נהדר. תודה רבה. איך נהנית? אתה בוא לשחק איתי במטבח עוד. אוי. יפה, רגע, אולי נוסיף גם את זה, אם כבר. זה יותר מדי. זה מרגיש לי מוגזם. שים. גם לכם יש מתכון מושחת לשתף. שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. פודי, בית של מתכונים. דקפינול, ג'ל טיפולי המסייע בבעיות חניכיים. לשיפור בריאות החניכיים, דקפינול. איקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות. מותג האיפור מאיטליה בישראל. רוזייר, תנור שהופך חפייה ביתית לפטיסרי צרפתי. אז הסוד המתוק הבא מאוד מתכתב עם האקטואליה שלנו. לא ניכנס ללמה ואיך, התכלס הוא שחסרה חמאה. אין חמאה בסופרים, ואם יש חמאה, אז היא מאוד מאוד יקרה. אני רוצה ללמד אתכם איך מכינים חמאה בבית. מהמתכון שלי, מ-500 מיליליטר שמנת מתוקה, יצא לכם חבילת חמאה, 200 גרם. כל מה שאנחנו צריכים זה שמנת מתוקה. ומיקסר, הרעיון הוא להקציף לקצפת, לעבור את השלב שהקצפת יפה, להגיע לקצפת גרגירית שהשומן כבר מתחיל להתגרגר בתוכה, ולהמשיך עד שהכל מתפרק לנוזלים ולשומן שנתפס על המקצף שלנו. אני מתחילה להקציף, אנחנו נעשה את זה ביחד ונראה את השלבים בדרך. אז יש לנו עכשיו קצפת, היא עדיין קצת נוזלית. אני ממשיכה להקציף עד שהיא תתחיל להיות גרגרית. ממשיכים. אז הגענו עכשיו לשלב שהקצפת נראית פשוט מפורקת. היא מין קוטג' כזה. בגלל זה אומרים לא להקציף יותר מדי. זה מה שקורה לשמנת מתוקה, שפספסנו והקצפנו אובר. הקוטג' הזה הם פתיתי שומן קטנים קטנים שהתגבשו. תכף הם יהפכו לגוש אחד. כל מה שצריך זה להמשיך לעצבן את התערובת ולהקציף אותה במהירות מקסימום. ברגע שהכל מתחיל להשפריץ פה, יש לנו חמאה. השומנים הצטברו כאן בתוך המקצף. מה שאני עושה עם החמאה שנשארה, אני מחלצת אותה מהמקצף, אוספת אותה בידיים, וחשוב מאוד, ובהמון אתרים וסרטונים שמלמדים איך מכינים חמאה, לא מראים את זה. חייבים לשטוף אותה, אחרת היא תחמיץ כמו שחלב מחמיץ. אז קודם כל קצת לשחות, שיצאו ממנה כל הנוזלים ויישאר לי שומן. גם בחמאה שאנחנו קונים יש 20% נוזל, וזה בסדר. ולשטוף אותה במים, טוב, טוב, טוב. חברים, עשיתם חמאה, ויש לכם כמות יפה של 200 גרם, שאפשר להוסיף למלח, אפשר שום שמיר, אפשר כמובן להשתמש בלעוגות. וזהו, יש לנו חמאה אמיתית. אני אפילו לא הולכת להשתמש בלעוגות, אני מפזרת קצת מלח, קצת פלפל, אני לא מאמינה שאני עושה את זה. תכינו, זה סופר מספק. אז זה היה סוד שהוא חצי מתוק, חצי מלוח, אבל יש לי עוד מלא סודות מתוקים באינסטגרם בשבילכם. תבואו, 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 תעשו איתי כיף. אם גם לכם יש מתכון מושחת לשתף, שילחו אותו אלינו. תוכלו לזכות בפרס, מתנת. סנו סושי מתליט מבמבוק אנטי-בקטריאלי, דוחה ריחות רעים ומתנקה בקלות. תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. העיניים צורבות, יבשות. סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. איקו מילאנו, ממתקים לילדות גדולות.
מותג האיפור מאיטליה בישראל. אז מה היה לנו היום? אכלנו צ'יפס, אבל מעוגיות שוקולד צ'יפס. הייתה פה עוגת מוס שוקולד מהממת עם עורך עוד יותר מהמם, אלון שבו. אני נהניתי בטירוף. אם גם אתם נהניתם, תעשו לי עוקב, תעשו לי לייק, בשם השם תעשו ותצליחו. אמן. נתראה פה בקרוב.